ולמה שאחד בספטמבר עושה, מוביל עוד ועוד בני נוער ללכת להתחסן. רועי רובינשטיין, אתה נמצא ביחד עם מתחסנת כזאת בכפר סבא? כן, בוקר טוב לכם כאן ממתחם החיסונים של כללית בג'י בכפר סבא. וככה אנחנו עוברים בין המתחסנים פה היום, וגם פגשנו בחורה צעירה בת 17 וחצי בשם יעל מחרוצים, שבאה להתחסן חיסון ראשון בעצם, נכון יעל? איך ההתרגשות? התרגשות בשיאה. מפחדת? האמת שלא כל כך, אני מרגישה בסדר. קצת. ניקח את זה כקצת מפחדת. ולמה לא התחסנת עד עכשיו בעצם? האמת שאני לא התחסנתי בגלל שאני סובלת מאלרגיות ודיפו שאני לא אעשה, אבל איך שהמצב שלי השתפר, הלכתי להתחסן. הבנתי. מי שכנע אותך? דיברת עם חברים, הם סיפרו לך על החיסון. האמת שלא כל כך היה צריך לשכנע אותי, כי הבית שלי די היה בעד, אבל כן, באתי לעשות. כאילו, אני חושבת שזה חשוב לעשות את החיסון. ככה, כמה ימים לפני הראשון בספטמבר, רוב החברים, רוב האנשים בכיתה התחסנו? החברים שלי התחסנו לפני. כאילו, רוב החברים שלי כבר מחוסנים. זאת אומרת, יש בבית ספר יעדה לחיסון בעצם. כן. אוקיי. תודה רבה, רועי, ונשוב אליך בהמשך.